ערב טוב לכולם. אנחנו עוסקים היום בנושא של בדיקת חמץ, ניקיון הבית. בתקופה הזאת הרבה אנשים שואלים את עצמם לגבי ניקיון הבית, כשהילדים, האחים, בעזרת השם, מתחילים לטייל, אני מכוון, מטיילים בין הרגליים, נמצאים ככה ומטיילים, ופתאום כל אחד שואל את עצמו, מה חיוב בבדיקת חמץ, מה חומרה, מה ניתן להקל. אנחנו נשתדל בשיעור הקצר שלנו לתמצת את עיקרי ההלכות למעשה בדינים השונים. אז קודם כל נפתח בשאלה הגדולה, איזה מקומות חייבים בבדיקה? איזה מקומות חייבים בבדיקה? אז ראשית חשוב לדעת שכל מקום שיש חשש שהכניסו לשם חמץ, כל השנה כולה הוא טעון בדיקה. מקום שאין חשש שהכניסו חמץ קודם הפסח, לא צריך בדיקה. ככה כתוב מפורש, שולחן ערוך מקום מספר אחת, בודק כל המקומות שיש לחוש שהם הכניסו בהם חמץ. זאת אומרת, מקום שאין חשש שהכניסו שם חמץ, כגון בוידם. כן? יש בוידם, איזה מקום שם למעלה וזה, למה הכניסו חמץ? למשל, מעל המיחם בישיבה יש חשש, כי אתה רואה שאנשים שמים שם כל מיני דברים, וגם הורסים את המיחם, כן? אז כל מיני דברים, אז שמה צריך לבדוק, איזה אוצרות יש שם. אבל בדרך כלל, רבותיי, בבוידם וכדומה, זה לא טעון בדיקה, וממילא אתה לא, כיוון שאנשים לא מכניסים חמץ, לא צריך בדיקה קודם הפסח. עכשיו, מה קורה עם מקומות שאין דרך להשתמש שם? למשל, נפת חמץ מאחורי הארון. האם צריך להזיז את הארון כדי לבדוק או לא? להזיז את הארון ככה. מה אתם אומרים? אני לא משתמש שם במקום. מצד שני, אני יודע שיש שם חמץ. צריך או לא צריך? רבותיי, ההלכה היא שמקומות שאין דרך להשתמש שם, למשל, חמץ שנפל מאחורי איזה ארון רציני, או תחת מגש תחתון במקפין, או פירורים שנמצאים בין המושב לכיסא, כמו בכיסא שאתה יושב שם, פירורים וכו', בין המושב לכיסא, ההלכה היא שאין צורך להוציא אותם משם. וואי, למה לא צריך להוציא? מכיוון שיפה מאוד, תראו מה כותב השולחן ערוך במקור 2, אבל אם היה חמץ בבור, אתה יודע שזה בבור, הם מחייבים אותו לעלותו, אלא מבטלו בליבו. אז מה צריך לעשות? כשאתה עושה את הביטול חמץ, אתה זוכר את ה... אתה זוכר את מה? אתה זוכר גם את הדברים... יפה מאוד. את חתיכת הכיפקף שנפלה לי מאחורי הארון מהמשלוח מנות. אני זוכר אותה. אלא אם כן, כן, אז מישהו אמר לי, אז אני אעשה הערמה. מה אני אעשה? אני אקח את החמץ, יפיל אותו מאחורי הארון, ומה אני אעשה? ביטול חמץ. אמרתי לו, על מי אתה עובד? כן, אז זה מצב כזה, ודאי שיהיה אסור. גם אם מדובר בכזית, אסור. כן? כן. חבר'ה, אני רוצה להגיד פה חידוש עוד יותר קיצוני. אנחנו הוקחת את זה חמץ שעבר עליו הפסח. או, בדיוק זה מה שאני בא להגיד. שאין פה דין של חמץ שעבר עליו הפסח. אין פה דין של חמץ שעבר עליו הפסח. חבר'ה שעבר, מותר יהיה לה, אם תזיז אחר כך תארון, מותר יהיה לאכול, לפי פשט שולחן ערוך ומשנה ברורה, מותר יהיה לאכול את הכיף-כיף כל עוד לא הרמת, לא עשית את זה בכוונה. אבל אם זה דבר שלא רגילים להזיז אותו, וזה משהו כבד, או תחת, לפעמים במגש התחתון, במקפיא וכו', אנשים צריכים לגרד שם, אנשים, אני ראיתי אנשים שוברים מקררים כדי לנקות. ממש, הבן אדם שובר. אז אתה אומר כפרה. אז הוא אומר, טוב, אין לי ברירה, אני צריך להחליף מקרר. כן? זה, באמת, זה מקרה שהיה. כל מיני כאלה דברים, אז צריך לדעת, ידידי היקרים, שהלכה למעשה, אם אחר הפסח הוצאת את הכיפקף מהארון הכבד, מאחורי הארון הכבד, מותר לאכול את זה, אין בזה חשש של חמץ שעבר עליו הפסח, העיקר שהבן אדם לא יעשה ככה, יערים לך תחילה, ויגיד, יאללה, אני אזרוק את זה שמה, כדי שאחרי הפסח, מה אני אעשה? אני אבוא לאכול, מה שנקרא, well done בעולם האמת. כן, אז זה ודאי ש...
אי אפשר. גם במקרה שהוא לא כיוון עליו, שהוא לא ידע שיהיה שם? כן, ודאי. אתה מכוון בכללי. תראו מה כותב המשנה ברורה על, על מבטלו ב, בליבו, מה שאמר לנו שולחן ערוך שמספיק דבתו בליבו, במקור שלוש, אומר המשנה ברורה, ודווקא שנפל שם מאליו שחשבין על כחמץ שנפל בפולת. אבל להתמיד בידיים, דיינו שהבן אדם מערים, על דעת שישאר שם עד אחר הפסח, אסור. ואפילו ביטול לא יועיל. אלא מה צריך לעשות? במצב כזה צריך לבאר אותו כמו חמץ שעבר עליו הפסח. מניסיון אני אומר לכם, בית שיש ילדים צריך לבדוק הכל. ממש, בית שיש ילדים צריך לבדוק ארונות, מיטות, כמובן בשעה שאתה מנקה, כן, בשעה שאתה מנקה תכוון, אתה לא תתחיל עכשיו לדבר עוד שנייה על הבדיקת חמץ עצמה, לא תתחיל כל שנייה לפתוח מיטות וכו', אבל ברמה העקרונית צריך לבדוק הכל, אני אפילו הייתי אומר גם בשירותים, חוץ מכבודכם, גם בשירותים אני מצאתי כל מיני דברים לפעמים, ילד הקטן מגיע, תינוק כזה, והכל, הכל. אגב, מבוגרים לא מכירים את זה. במיוחד בתקופת הקורונה, שלא הגיעו אנשים וזה, אמרו לך, הכל סטרילי. אין סטרילי, תבוא דקה הביתה, תיכנס, נראה באיזה מצב תחזור. בקיצור, זה, זה המקומות החייבים בדיקה. שאלות על הדין הזה? איזה מקומות? אמרנו, מקומות שיש חשש חמץ צריך, מקומות שאין חשש חמץ לא צריך, מקומות שאין דרך להשתמש, אין צורך לבדוק שמה, ואפילו אמרתי עקרונית שהחמץ ששמה אין לו דין של... חמץ שעבר עליו, חמץ שעבר עליו הפסח. היה לי על נושא הזה דיון עם ראש הישיבה, הרב שאול דבי, ובסוף הוא הסכים גם לדין. אז זה, מביא לי מקור אחר משולחן ערוך וזה, עשינו את המהלך, והכל ברוך השם נסתדר, ושנינו הסכמנו לאותה דעה, כמו שאמרתי לכם, אז ברוך השם. בכיסים ודאי, כל מקום שיש חמץ, פשוט. רגע, מה אתם רואים עם חדרי מדרגות וחצרות? מי פה גר בבית עם חדר מדרגות? עושה ביטול, זה מה שאני חייב. יפה מאוד, הרבה מהכיתה גרים בחדרי מדרגות. האם צריך לבדוק שמה? האם עכשיו שאני מברך על ביטול חמץ בבדיקה, אני צריך לכוון גם על החדר מדרגות שאני עושה בדיקה? או שחדר מדרגות זה משהו כלל ישראלי, משהו ציבורי. רבותיי, ההלכה היא שחדרי מדרגות וחצרות טעונים בדיקה. וואי. מכיוון שהדרך להכניס שם חמץ ומשתמשים שם גם בעלייה וגם בירידה. מכניסים כל מיני דברים. ולכן צריך לחלק בין כל דיירי הבית שכל אחד יבדוק את ה... נפלא שלו, את הקומה שלו. רגע, אני למשל גר בבניין 8 קומות, ואני גר בקומה שנייה. מה אני צריך לעשות? אני צריך לבדוק עד הקומה השנייה. מלמעלה, הדברים שלא רגילים, זה כבר אחריות על דיירים אחרים. בסדר? אם אי אפשר, כל אחד יהיה אחראי על ה... עדיף לחלק את זה בין הדיירים, אבל שכל אחד יהיה לפחות אחראי על הקומה שלו, ועל הקומה שבה הוא... מסתובב, תראו מה כותב הרב עובדיה בחזון עובדיה, ואני שומע את שאלתך במקור הרבה, צריך לבדוק בחורים מסדקים בכל פינות הבית לרבות מלפסות וחדרי מדרגות והגינות מפורש אחור על גבי קרם ביחיות יש לבדוק במקרה וכו' וכו' בסדר חבר'ה? כי... כן, מה רצית לשאול רפאי? אם אתה גר בבניין שגם... בבניין שיש לא יודעים, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. זה לא אחריות שלך, אתה צריך לבדוק את הקומה שלך. לבדוק את הקומה שלך ומספיק. כשאתה מכוון, כשאתה מברך, אתה מכוון גם על החדר מדרגות שאתה הולך. לא, זה לא ברכה בפני עצמם, זה המשך. זה המשך של הדברים שהם שייכים אליך, ואז אתה יוצא ובסדר. הוא כיוון בדיעבד גם כי תופס כי ברכה לא מעכבת, אבל אני מדבר על הלכתחילה, ולכתחילה זה מה שצריך, זה מה שצריך לעשות. מה עם חצר של בית, חצר של בניין? מה עושים שמה? מי צריך לבדוק שמה? רבותיי, ההלכה היא ששמה אפשר לבדוק באור יום. לא צריך בכלל לילה. זה כתוב מפורש בשולחן ערוך, בסימן תל"ג סעיף א', מקור 5. אומר השולחן ערוך בסעיף שאומר שהבדיקה צריכה להיות לאור הנר ולאור הלבנה, ואכסדרה שאורה רב, הכוונה היא מרפסת, חצר וכו',
אם בדקה לאור החמה, דיו. זאת אומרת, אתה צודק שאפשר לדייק את זה בדיעבד, אבל אתה רואה שהאחרונים לא הבינו ככה. האחרונים אמרו שבחצר של בניין זה עוד אופציה. אפשר גם לעשות בלילה, אבל אפשר לבדוק אותה ביום, ביום של י"ג לאור החמה. למה אוכסדרה שאורה רב, לא צריך בדיקה. העיקר שיקפידו כמובן שאחרי הבדיקה למקום הזה לא מכניסים יותר חמץ. זה גינה מרכזית. בדיוק. אוכסדרה זה כמו גינה מרכזית, גינה גדולה. כיוון שזה מקום שהשמש מפיצה את אורה שמה, אפשר גם בי"ג, מי שרוצה לבדוק בי"ד גם יכול. אני לא אמרתי שזה מעקר, זה פשוט נותן לנו עוד אופציה לבדוק. רק חשוב להקפיד, בכלל, בכל המקומות שבודקים, להקפיד שלא מכניסים שם עוד פעם חמץ. כי אם הכניסו שם עוד פעם חמץ, צריך עוד בבדיקה. לכן למשל, היו שנים שאני אצלי בבית, השלטתי טרור, ואחרי שאשתי נקטה, תיכנס לשעה הזה, והצעקות הזה, אמרתי אשתי, אז בי, לא כדאי, כל הדברים האלה, יהיה בסדר, בעזרת השם, בבדיקת חמץ. בגלל זה אני עושה בדיקת חמץ, 45 דקות. טוב, אני אדבר על זה אחר כך, כן. בגלל מחפשת, בגלל שזה פתוח, אז... פתוח, מקום שיש אור רב, לא צריך דווקא פנס, לא צריך דווקא אור נר. גם לאדם וגם לחיות, אז אולי... יכול להיות, גם מצד חיות, אבל אתה רואה בלשון שולחן ערוך אורה רב, יש לזה אור גדול. ברגע שיש לזה אור גדול, אז לא צריך דווקא אור הנר, בסדר? אין קודש דווקא באור הנר. נכון, כתוב, אחפש את ירושלים בנרות, יש בדיקה, וכו'. יש עניין בלילה וכו', זה עניין. בלילה, בבית, אם בן אדם בדק את הכל בפנה, אין עניין לחבות האורות. זה סתם ההרצאה החדשה. אין עניין, בדיוק הפוך. עד רבה, שיהיה לך יותר רוק, ככה יהיה לך יותר, תמצא חמץ. כן, אם אתה בודק ככה עם האור הנר, אתה לא מוצא, וגם אתה מפחד שזה ימצא לך על היד. כן, אז מה עשית? כן, בטח לבדוק. עושים את זה בשביל הקטע, לילדים, לאווירה, בסדר, אפשר אווירה. אבל אחרי שהילדים יוצאים... זה יותר טוב, כי כשיש אור, אתה מסתכל ככה, אין כלום. לא, אני אומר לך, כשיש אור, מוצאים יותר. בדוק ומנוסה. יש אור, אתה יכול לראות. וככה זה טבעו של בן אדם. כן, בקיצור, זה העניין הזה. אבל אני גם מכיר את זה, אני גם גדלתי בבית שסוגרים את זה, אבל אחרי זה בדקתי את הלכה, ראיתי שזה הלפצה. אבל עדיפור משהו. טוב, ודאי שעדיפור. פשוט, ככה אתה יותר רואה. כן? בקיצור, זה הנפצות, זה הנפצות. אז אדם שהיה בבית שלו עושה. או, אפשר בשביל האווירה, בברכה, בזה, באווירה. כן, אחרי זה אתה נכנס לחדר. איפה יותר תמצא חמץ? הרי מה המטרה של בדיקת חמץ? תמצא חמץ! איפה תמצא חמץ? בחושך? מה? איפה השכת? כאילו, שכחנו את השכת. ואיפה הגיע המדינה נלחת בחושך? אה? אין מיני, לא יודע. זה בשביל האווירה. בשביל להדליק שתי ילדים. להדליק שתי ילדים. אתה יודע, אולי כי פעם לא היה חשמל, אין מושג. אני אומר לכם, הלכה למעשה. שנים אנחנו חברים כל הרבה. אני יודע, הלכה למעשה אין שום בעיה. הלאה, בואו נתקדם. חבר'ה, מה אתם אומרים? בספרי לימוד, צריך לבדוק חמץ או לא? כן, לא, תלוי באים לשולחן. אם אתה תביא אותו בזמן הסעודה. אין כבר את החמץ ובטח. רבותה. או, אתה מחפש פירורים, אתה מחפש כזה. האמת, התשובה היא, כל מה שאמרתם זה נכון. אני אסביר למה. יש מחלוקת מאוד מפורסמת בין החזון איש לבין הרב עובדיה. ועוד פוסקים. האם צריך לבדוק ספרים שאתה משתמש בהם בכל השנה בשעת האכילה? אני כבר אומר, חזון איש אומר שכמו שאמר רותם נכון, אפילו על פירור, פירור אתה יכול מה לעשות להתחייב. הרב עובדיה אומר, כמו רוב הראשונים, מעיקר הדין אנחנו מתחייבים רק בכזית. מה הסיכוי שיהיה לך כזית? אני אומר למעשה, ככה נראה לעניות דעתי, מי שאין לו הרבה ספרים, שאין בהם חשש חמץ, טוב שמה יעשה? תעבור, תבדוק. כמה זה לוקח? דף. כן, מה זה? לבוא, לדפדף, לנער, להסתכל. אין לך הרבה ספרים, יש לך עכשיו 10 ספרים, סבבה? מי שיש לו עכשיו ספרייה, אולי גובל בביטול תורה.
כן? אבל תדעו לכם שהסטייפלר, רבו של ה... כי זה מחלוקת בראשונים, על מה איסור חמץ. האם זה על פירור או על כזית. אבל עושה ביטול. בסדר? נכון. אני מסכים איתך שמעיקר הדין, אני מסכים שזה, אבל זה לא שזה לא, אין דין כזה. בסדר? לכן אני אומר, רק אני אסיים שפשוט הדברים יהיו ברורים. מצד אחד, מי שאין לו ספרים מרובים, אני לא יכול להגיד חייב, אני יכול להגיד טוב ונכון, שיעשה בדיקה. שיצא את החובה דבר לכל הדבר. מי שיש לו ספרים מרובים, יכול לסמוך על עיקר הדין, כמו שאתה אומר, עיקר הדין, ככה כותב הרב עובדיה מפורש, שלא צריך לבדוק את הספרים קודם הפסח, אבל כמו שאמר רפאל נכון, בלבד שהבן אדם לא מביא את זה לשולחן. כי אם אתה מביא את זה לשולחן, וזה גם החשש של החזון איש, אם אתה מביא את זה לשולחן, אנחנו יודעים שחמץ אין בו דיני ביטול. ואפילו באלף לא בטל, הלכה למעשה, זה מחלוקת בראשונים, האם יש ביטול ב-60 או לא, בין השאילתות לרמב״ם, הלכה למעשה, גם בתוך הפסח הוא לא בטל לאף אחד. שלא יאמר בספרים האלה. יפה, לכן אני אומר, ספרים שלא בדקת, אל תביא אותם בשעת האכילה, זה מוסכם על כולם. אתה יכול ללמוד במהלך הפסח, שתשתפל עליו. תלמד לא על יד האוכל. בסדר? תלמד, לא, אתה יכול ללמוד, ואתה יודע, קורה לפעמים שבן אדם לומד ומתפורר. אלא אם בן אדם מכיר על עצמו שהוא כזה, אתם יודעים, פדנט כזה, מקפיד, יש כאלה שמקפידים לא להביא אף פעם, לא קרוב לאוכל וזה. אבל אתה רואה שרוב העולם לא ככה, והראיה, אז כוס קפה ששפוך על הגמרא. כן, אתה רואה כוס קפה, ואז אתה מבין שעל יד הכוס קפה היה גם הוגיה. כן, מהפירוש של ההוגיה יכול להיכנס. אני אומר לכם, אני מצאתי הרבה פעמים בפסח, בספרים אצלי בבית מצאתי פירורים. פעם גם מצאתי אפילו בבמבה, לא עלינו, מצאתי בבמבה שעורה שלמה. אבל זה היה במבה של האלה, של הפה גדול האלה. במבה שזה 7-10, הלולו האלה, כן, כל ה... אני לא יודע, זה מתגלגל. זה תמיד אותו טעם, רק מחליפים חברות. זה האלה שאתה מתעצבן למה הביאו לך אותם. כן, אבל אני אומר בצורה, כן, אני אומר בצורה פשוטה. עכשיו, כמובן שברכונים וזמירונים מומלץ שלא להשתמש בהם בפסח. למה? כי את הכל הזמן מתעסק איתם ויש דבקים ואיזה. תניח אותם בארון, לא צריך לעשות עליהם מחירה. תניח אותם בארון, תנקה מה שאתה יכול, ומומלץ יהיה לך ברכונים וזמירונים שהם קשרים לפסח. מי בבית יש לו ברכונים וזמירונים קשרים לפסח? הנה, אצלכם, יפה מאוד. הרבה אנשים, הרבה גם, אני יודע שהרבה משפחות, הם פותחים את האגדות, משאירים את האגדות אחרי ליל הסדר, ואז תמיד יודעים שפותחים שם את ה... ברכת המזון, כמובן לא לשכוח לבדוק את האגדות, אין, מחמץ, כן. למה? זה עולה על השולחן. אתה יודע כמה אנשים... אני יכול להגיד לך על עצמי שאני כמה פעמים בזה שלי מצאתי חמץ. איך באגדות אתה מוצא? כי אני לומד לפני כן. אתה לומד לפני, ואז אתה יודע, מתגלגל דברים השם יעזור. כן? לכן אני אומר, ברכונים זמירונים, כדאי לייחד לפסח. הרי במלאו אחים מביאים לכם לחתונות, לבר מצווה וכל זה, ומתחדשים וכל הדברים האלה. כל פעם ברוך השם יש שמחות, יש זה. כך כמה שאתה יודע שזה יהיה לפסח. לפי בני המשפחה, זה זמירונים שהם מוציאים אותם פעם בשנה. וזהו, אז אתה לא מסתבך. איך בודקים חמץ ברכב? מי השיטה השנייה רגע? מול החזון איש. חזון איש החמיא. חבר'ה, בדיקת חמץ ברכב. אני אומר את זה, וואו. יש לי חתיכת סיפור שם. כי מצאתי לא פעם ברכב השכרות, מצאתי שם חמץ. ממש חמץ. צריך לבדוק ברכב. בכל התאים, בכל הכיסים, בכל הדברים שאפשר. פתאום הזכרת ברכב בפסח, אז תעשה בדיקה. בסדר, אתה לא מתחייב על החמץ של ההוא. אבל עכשיו מה תעשה? תעשה בדיקה, שמא יבוא ככה, ננשנש. אם אתם מוסרים את הרכב לניקיון, הרבה עושים את זה, יש פה ילדים שתמיד אוהבים לעשות את זה, מכירים שנותנים לילדים שהם יבואו ויעשו, אתה צריך לדאוג שהילדים באמת ינקו ב...
כל התאים בכל המקומות. חבר'ה, תיכנסו שנייה לרכב של שיש אצלכם. יש לכם בצד פה, בצד פה, יש את האלה כאן, בזה, יש את כאלה שיש להם תאים, כיסים פה מאחורי המושב, יש את הזה, יש את הכפפות, יש... חסר מקומות? אני אומר לכם, אנשים בלי לשים לב, לא מנקים. ואז בא הילד, ומה עושה? נשאר שם איזה סוכריה, איזה זה, הוא בא ככה. יודעים כמה פעמים ראיתי את זה? כמה פעמים צריך בדבר הזה? אנשים עושים חוברות, עושים כל מיני דברים. חבר'ה, פה אני לא אומר לכם חומרות. אני אומר לכם את עיקר הדין. לכולמה צריך לדאוג שהרכב יהיה בדוק כמו שצריך בכל המקומות שיכולים להיות חמץ. בגלל זה אני מעדיף שנשקיע את הכוחות שלנו במה? בדברים שהם עיקר הדין, ולא בחומרות שעכשיו לבדוק את כל הספרייה ולא יודע מתי תסיים. כן? צריך לדעת מה עיקר הדין ומה חומרה. בסדר חבר'ה? זה לגבי בדיקת חמץ ברכב. נתת לי ניקיון? תבדוק עם הילדים אם הם יודעים איפה לנקות, אם הם ניקו את הכל, או אם לא, אתה תעשה סריקה אחר כך, כל מיני כאלה דברים. צריך? עיניי. מתי זמן בדיקת חמץ? בואו נראה ידידה יקרים, בלשונו של שולחן ארוך, בואו תדקו איתי, מקור שש. אומר השולחן ארוך, בתחילת ליל י' בניסן בודקים את החמץ לאור הנר, בחרורים והצדדים, בכל מקומות שדרך להכניס שם חמץ. שמת לב מה הוא כותב? לכתחילה צריך לבדוק מיד בצאת הכוכבים. ככה לשונו של שולחן ארוך, בתחילת הליל. הוא לא אומר לך בליל י' לבדוק, אלא הוא כותב לך בתחילת ליל י' צריך לבדוק. לכן, מיד אחרי תפילת ערבית מה צריך לעשות? לא לעשות את הסכנ"שים עם החברים אז, אלא ללכת מה? להזדרז לבית, לבדוק החמץ. הגעת הביתה, ראית בונה, העסק לא מסודר, לא זה. חס וחלילה, אל תעורר דיני. אל תעורר כעסי. כעס זה דאורייתא, בדיקת חמץ זה רבנן, לרוב הראשונים. כן? אז לא, רבותיי, לא לעורר על זה דיני. צריך להתכונן מראש, לא התכוננו מראש, לא נורא. אז מסדרים ו... עושים את הבדיקה, העיקר שהכל יהיה בנחת, לא יהיה בלחץ, במתח. יש כאלה שמה? הוא באדרף, אבל כתוב בשולחן ארוך בתחילת הלילה. חביבי, לא הבנת את היהדות. לא הבנת. בסדר? יפה. עכשיו, אסור לבודק או לשליח, אסור לאכול אכילת קבע. כמה זה אכילת קבע? פת ומזונות יותר מקביצה. אסור אכילת קבע, תוך חצי שעה לצאת הכוכבים. מחצי שעה לצאת הכוכבים, עכשיו השנה אנחנו, השבוע אנחנו מחליפים את השעון, זה יהיה, יכול להיות בסביבות השש וחצי וכו'. מאז ארוחת קבע, אתה לא אוכל. חצי שעה לפני הזמן שצאת הכוכבים, לא אוכלים סעודת קבע. סעודת הרי אפשר לאכול עד צאת הכוכבים. אבל מי צאת הכוכבים? יש לך כבר עכשיו מה? חובת מצווה של בדיקת חמץ. אז אל תאכל עכשיו. קודם כל תעשה בדיקה אחרי זה, תעשה סעודה. סבבה חבר'ה, חבר'ה, זה הלכה לא ידועה. זה הלכה ב... כן, שולחן ערוך, כן? אני לא ממציא, זה בהלכות גם לפני תפילה. בסדר חברים? עכשיו, השאלה הגדולה. האם אישה וקטן נאמנים? מה אתם אומרים? האם אפשר לסמוך על אישה? האם אפשר לסמוך על קטן? אישה כן, הם אמרו בדקנו. אפשר לסמוך או אי אפשר לסמוך? אישה כן, ילד לא. אתה מחלק בין אישה לילד. יש מישהו שחולק? אי אפשר אישה, תלוי ילד. אתה אומר אי אפשר אישה, אי אפשר ילד. אתה אומר תלוי ילד, תלוי במה? אתה אומר מעל גיל חינוך, לא מעל גיל חינוך. מה אתם אומרים? אילי, מה אתה אומר? אפשר לסמוך על אישה, אפשר לסמוך על ילד? רבותיי. סתם אישה כן, אבל זה שתהיה נאמנה גם לילדות. אישה לא אומר על זה. אישה שהיא לא שומרת שבת. רבותיי, בואו תראו ביחד, בואו תראו ביחד איתי את השולחן ערוך במשנה ברורה, בואו נראה מה ההלכה בעניין. בית שהוחזק שלא בדקו המשכיר, מקור שמונה. בסדר? כן, אגב, שכחתי רק לציין, למה עושים בתחילת הלילה? אז המשנה ברורה הסביר שלא יתרשל או שלא ישכח את הבדיקת חמץ, לכן צריך בהתחלה, שכחתי להזכיר. מקבל מקור שמונה, בית שהוחזק שלא בדקו המזכיר, ואמר אישה אוהבת או קטן, אנו בדקו, הרי אלו נאמנים.
והוא שיהיה קטן שיש בו דעת. אז נאמנים או לא נאמנים? לכאורה פשט שולחן ערוך, כתוב שנאמנים. למה נאמנים? אומר השולחן ערוך והמשנה ברורה במקור 9. אחד מבני הבית, כגון עבד או אישה או קטן שבדקו נאמנים, וצריך הסוחר לבדוק שוב. והטעם, משום דבדיקת חמץ דרבנן. זוהי הסיבה. בדיקת חמץ דרבנן, כי מן התורה מספיק לנו ביטול. כל דבר שהוא דרבנן, אישה או קטן נאמנים. לכן אגב, קטן הוא לא נאמן בתבילת כלים. כי חובת תבילת כלים היא מדאורייתא. הבנתם את זה חבר'ה? לכן, מכיוון שזה דרבנן, אישה נאמנת לומר, בדקתי את הבית מחמץ בלית י' ד' עם נר, אתה לא צריך לחזור ולבדוק אחרי האישה. ולכאורה, גם לכתחילה, מפשט שולחן ערוך, מותר לתת לה לבדוק, כמובן, כמו שאתה רואה, אם בקטן שיש לו דעת, כמו שאמרת, רואי נכון, שאנחנו מדברים שהוא יודע, יודעת את מהות הבדיקה. לא שהיא באה, עושה ככה איזה ספונג'ה, כן? בדקתי מחמץ, כן? זה לא עניין. היא צריכה להיות קצת תלמידת חכמים, קצת להבין את ההלכה. עכשיו, השאלה היא, מה קורה עם קטן או קטנה? נאמנים או לא נאמנים? לפי שולחן ערוך, מה הדין? מה זה? שיהיה בו דעת. אתם אומרים שיהיה בו דעת. חבר'ה, שימו לב, משנה ברורה הולך להפקיע אתכם במקור 10. הרי לו נאמנים, ואף שבדיעבד אם אמרו שבדקו את צריך לחזור, מכל מקום לכתחילה אין לחות לצוות לאלו לבדוק שהבדיקה יש בתורך ויש לחוש שמה יתעצלו. איזה דברים חריפים. לא כדאי שנשים ישמעו אותם. אומר המשנה ברורה שאישה או קטן, יש בזה תורך בבדיקת חמץ. ויש חשש שיתעצלו, לכן לכתחילה אל תיתן להם. נכון שמעיקר הדימה זה דרבנן, אם הם אומרים, אנחנו סומכים עליהם. אבל לכתחילה אומר המשנה ברורה, לא לסמוך על מי? על האישה או קטן. האם אתם מסכימים למשנה ברורה הזה? קטן אני מסכים איתך, ואישה? אישה אתה אומר, אישה פרט. אישה לא יודעת את כל ההלכות, בגלל המשנה ברורה אומר את זה ככה. אתה אומר כי היא לא יודע. אבל מוזר שהמשנה ברורה אומר את זה. אם הוא אומר את זה על הדור שלנו, הייתי מבין. אבל המשנה ברורה, חפץ חיים זה לפני מה שאני אנשים תתקניות, יודעת הלכות. אתה אומר. משנה שלא מתכוון לזה שהיא לא יודעת הלכות. הוא אומר, יש בזה תורך ויש לחוש שמה התעצלו. אז אתה אומר כל אישה לגופה. לא, הייתי יכול להגיד שהוא מדבר על הדור שלנו, אבל הוא עכשיו תחזק לפני מה שנה, אז ככה חפץ חיים. אתה אומר, זה מוזר החפץ חיים הזה. כן. גם לי זה היה מוזר, ולכן הוספתי להתבונן באחרונים, תהפכו את הדף. הגעתי למקור 11. אז אחרי שערוך השולחן, מי זה ערוך השולחן? הרב אפשטיין. ותדעו לכם שערוך השולחן הוא כתב פירוש על כל השולחן ערוך. משנה ברורה זה רק על חלק אור החיים. ערוך השולחן הוא היה דיין, והוא כתב את כל הפירוש של שולחן ערוך, והוא כתב את זה בין דין לדין. ככה הוא כותב. כתבתי את זה ככה, אם זה הידע שלו בין דין לדין, וואלה, זה... כן, הבן שלו זה בעל התורה תמימה, זה הבן שלו, הוא הרב יחיל מיכל הלוי, אפשטיין, וקיצור, משהו מבהיל. פעם הלכתי לרב מקובל, מקובל גדול, ביקשתי אישור לספר את הסיפור בשמו, הוא לא נתן לי, אז אני לא מספר בשמו, אני רק מספר את הסיפור. והגעתי אליו, שאלתי, יאמר לי כבודו, למה המשנה ברורה התקבל בכל עולם הישיבות, בטח בציבור האשכנזי וכו', וערוך השולחן? שזה היפוך הסדר משולחן ערוך, ערוך השולחן שכתב על כל ארבעת חלקי שולחן ערוך, והכל בלשון ברורה, נהירה, למה הוא לא התקבל? אתם יודעים מה הוא אמר לי? שתי מילים, סייעתא דשמיא. הוא אמר לי שלערוך השולחן, למשנה ברורה, סליחה, לחפץ חיים, בגלל שהוא החפץ חיים, היה לו סייעתא דשמיא מיוחדת, שעם ישראל קיבל אותו, אולי בגלל צדקותו הרבה. אתם יודעים שהמשנה ברורה, הוא כתב את המשנה ברורה אחרי שהוא עבר על זה 28 פעמים. 28 פעמים עבר על המשנה ברורה, ורק אז הסכים לפרסם את המשנה ברורה. פעם אנשים בקושי אומרים פעם אחת, יאללה, פרסם, יאללה, הוא כבר הופך להיות הרב הגאון. יאללה, פרסם, מה זה?
איזה אחריות? אם יש לך כזו אחריות וכזה כלל ישראליות של חפץ חי, יש לו סייעתא דשמיא, לכן הוא יתקבל. אבל תדעו לכם שכדאי מאוד להשתמש. במיוחד הדיינים, זה הספר האהוב עליהם. או שמית לזה, ארוך השולחן. שאלו את הדיינים פה בישיבה, כן, את הבית דין, הם המון המון משתמשים בו. אני גם אוהב להשתמש בשולחן ארוך הרב. אני חושב שהוא לא פחות חזק. בעל התניא, למרות שהוא כתב את זה רק בגיל 19, כן, מוקדם. בגיל 19 הוא כתב שולחן ארוך הרב, כן, בעל התניא. מה, גיל 19? עד כאן חלישות הדעת. כן, ככה הוא כתב את זה שמה. אבל יש לנו גם ארוך השולחן. אז בואו נראה את ארוך השולחן. מה הוא כותב? תראו מה הוא אומר. מכל מקום אף כשביטל, כן, אני קורא עוד שנייה בחלק המודגש. אין כדאי לכתחילה לסמוך על בדיקת נשים. המקור של המשנה ברורה זה מהמגן אברהם. המגן אברהם הוא 350 שנה. לא 100 שנה, זה המקור של המשנה ברורה שהרבה פעמים נצמד למגן אברהם. כותב ארוך השולחן, והעידנה. מה הכוונה העידנה? בזמננו, בתקופתנו. נשי דידן, הנשים שלנו, בודקות יותר טוב מהגברים. יש להם יותר עירת שמיים. ומחטטין אחר משהו חמץ ורוחצים ומנקים כל המקומות ומתקדקות יותר מהאנשים. לפני, אנחנו מדברים ארוך השולחן לפני 80 שנה. אומר ארוך השולחן, ידידיי העיקרים, וככה החלתי להביא לכם עוד עשרות אחרונים שאומרים את הדין הזה, שהאנשים, אם זה אישה כמו שאמרת שיודעת את מהות הבדיקה, אפשר לסמוך, כי הם הרבה יותר מה? הם הרבה יותר בודקות. אבל מה שכן נשאר, רבותיי, אני חושב זה קטן או קטנה. קטן או קטנה הם נאמנים מבחינה הלכתית, אבל לכתחילה אני לא הייתי נותן לקטן, גם אם יש לו דעת, לא הייתי נותן לו לבדוק. אז איך החפץ חיים אומר? לא הייתי סומך על הדבר הזה. איך החפץ חיים פוסל אישה? הרי ארוך השולחן אמר לך. כי הוא הסתמך על המגן אברהם. שמגן אברהם 400 שנה. היום, בימינו, רוב האחרונים כותבים כמו ארוך השולחן. הייתי יכול לצטט פה גם התשובות והנהגות. הרב שטרנבוך, ראיתי שהוא גם כותב כמו ארוך השולחן. שהיום הנשים שלנו הן יותר מדקדקות מפעם, צריך לדעת, שנשים פעם הן היו אנאלפביתיות. מה זה נשים פעם? נשים, כן, נסתכל, במרוקו, בעוד מקומות, אפריקה וזה. לא ידעו לקרוא, והתייחסו אליהם בהתייחסות אחרת. היום ברוך השם חלק מתהליך הגאולה, שנשים יותר מבינות, יותר משכילות, יותר יודעות מה צריך לעשות. לכן היום, הרבה פעמים, בהרבה מקרים לאישה יש הרבה יותר יראת שמיים מאשר הגבר, לכן הייתי אומר, בהרבה מקומות עדיף שלכתחילה האישה תבדוק ולא הגבר. גבר גבר הוא מחפלק. יאללה, יצאתי את זה, איפה עשר הפתיתים? יאללה, יצאנו את זה חובת עשר פתיתים? חזק וברוך, השם יעזור, well done בעולם האמת. די, איפה יש לך חמץ בבית? סיפר לי אחד הרבנים שבביתו, כן, אחד הרבנים פה בישיבה, בביתו בפסח, הם הרימו את השלום, פיצה מפיצה כוכב יעקב, ככה, משולש שלם, בפסח. השם יעזור, איך מגיעים למצב כזה, ואללה, אני ראיתי זה. וגם אני זוכר שהיה איזה אחד שבא אליי, דפק אצלי בדלת, וזה היה בפסח, והוא בא ככה, אני רואה איזה, הוא אומר לי, הרב, הכשרות של הוואפלים הזאת היא טובה או לא, וזה? עכשיו אני אסתכל, אני רואה את הוואפלים, אתם יודעים, הוואפלים של פסח, יש אותם כבר בשוק, הוואפלים כאלה אבריריים, כן, ממש טעימים, הוואפלים של פסח, אברירי כזה, זה לא, אני מזהה שזה לא וואפל אבריר. אמרתי לו, רגע, רגע, עד שאתה שואל על הכשרות, בוא נבדוק אם זה קשה לפסח. מה זה, עשיתי שריפה יותר מהשריפה של חמאס? מה זה, הרבזתי שם, הגיע כיבוי אש. בואו לזה, הכל, חבל על הזמן, מה זה היה פה שמר. בן אדם רצה להכניס לבית שלי חמץ! הוא השתגע לגמרי! הוא שואל אותי על הכשרות, תבדוק שכשר לפסח לפני שאתה בודק את הכשרות. מה קורה לך? בקיצור, השם יעזור לאנשים, אני אומר לכם. בקיצור, הוא רוצה לדקדק איתי, מהדרין, לא מהדרין. אני שואל, חביבי, זה לא כשר? זה חמץ גמור לכל הדעות, לכל השיטות. שם ישמור. אז כמה, רבותיי, כמה כמות זמן צריך לבדוק? כמה כמות זמן? אז מנהג העולם לסמוך על השערי תשובה. נראה לי זה הצלת נפשות, מה שעשה השערי תשובה. הוא מציל את כל עם ישראל.
תראו במקור 12, וכל אדם צריך לכבד, כן, צריך לבדוק, ולכן מכירים המוני העם, מה לעשות? לבדוק דרך העברה. מה זה דרך העברה, נקש? הכוונה היא שהוא מעביר ככה, בלי חיפוש היטב בחורים בסדקים. לפי שתחילה, מה עושים, מה אמא עושה, מי אחרי פורים, מכבדים, רוחצים ומנקרים הכל היטב, אפילו רוחצים מנקרים על ידי גוי. מסתברא דנאמנים, למה? דענקיות הקפדה. הם מקפידים שהכל יהיה נקי ומבריק לכבוד פסח, ולא מראי נפשו. כיוון שבימינו מנקים את הבית היטב קודם הפסח, אפשר לעכב ולבדוק את החמץ בליל י' ד' בצורה יותר כלילה. זה המקור, הסנגוריה הגדולה על כל עם ישראל. אבל, אני אומר פה אבל גדול, וזה מבחינתי אין לי בעיה שתפיצו את זה, הכי טוב שתעשו על זה סטטוס, על המשפט שאני הולך להגיד עכשיו, חשוב לבדוק היטב שאין מוצרי חמץ בארונות המטבח. זה צריך לבדוק. אנשים עושים בדיקות וזה, משתגעים וזה והכל, אבל הוא לא בדק. עם כל המוצרים שכתובים שם, הם מוצרים שמה? אם זה סגור, אל בעיה, שפעת הוא נשאר. מה סגור? זה לא, הוא שם בפינה, בסדר, אני מדבר איתך, כל המוצרים, בסדר, שיש עכשיו לפסח. אנשים לא בודקים, הם קונים והם לא בודקים שמה? לא קונים שכתוב על זה, כשר לפסח, תבדוק במקרר, תבדוק במקפיא, תבדוק בארונות הילדים, שמה צריך לבדוק. לא איזה, לא יודע מה, איזה אבק שאתה מוציא מהקיר ואתה אומר, וואלה, אולי זה היה חמץ בעבר או כל מיני כאלה דברים. תבדוק את המטבח! תבדוק את הארונות של הילדים! כן, לפעמים ילדים כל אחד חטיפים. כן, שנה ש... 800 שירות לפסח, עד שהיא תקרא את הקשירה. יפה, נכון, בדיוק, בדיוק, זה קורה הדברים האלה. שנה שעברה סיפר לי פה תלמיד שהוא שכח בפסח משלוח מנות מפורים. תגיד לי, איפה היית בבדיקת חמץ? לא היית מונח, אה? שכח משלוח מנות מפורים. ככה, גלת חמץ, ככה, חמץ לכל הדעות. כמה, אתה רואה, אתם יודעים כמה פעמים אני תפסתי בסופרים, עשיתי על זה בלגן שלה, שבסופרים, אתם יודעים, הם כותבים כמו שאתה אומר, הם שמים לך, אבל אז חלק כתוב לך כשר לפסח וחלק לא. ואתה לוקח, אתה בטוח שזה כשר. לכן אני אומר לכם, בסופרים תבדקו, שתגידו לאמא לבדוק שהמוצרים הם מה? כל מוצר. כמה זמן זה לוקח לבדוק שהוא כתוב עליו כשר לפסח? עוד 10 שניות. כן, לבדוק שהוא כשר לפסח. תבדוק את המוצר. לא בדקו. מכניסים את זה עכשיו, מכניסים למקרר, מכניסים לארונות, תבדקו. הקדוש ברוך הוא נתן לכם עיניים, תבדקו שזה כשר לפסח. הרבה פעמים יצא לי לתפוס בסופרים, הם אומרים לי זה כתוב כשר וזה לא היה כשר לפסח. ברוך השם, היום ברוב המקומות הגדולים, רמי לוי, זה כל המקומות, יש להם ברקו מיוחד, שבברקו המיוחד הזה אי אפשר להעביר אותו בפסח. בקופה. זה בר, בדיוק, בקופה. אם הוא עושה דרך העתיק הזה, כן, העתיק של הברקו, אי אפשר להעביר. לכן זה מעדיף, לא, שלא המקולת של משה, של השכן, שלא יבוא עליי בטענות, אבל אני אומר, לפסח עדיף את הרשתות הרשתות הגדולות, שמה קשה להעביר מוצר. וגם צריך להקפיד על הנושא, רק שנייה אחת, צריך להקפיד על הנושא של שינוי צורה במוצרים. מה זה אומר שינוי צורה? אתם תראו שהעוגות של אוסן, הן לא עוגות מלבניות, ארוכות, אלא הן עוגות מלבניות. והוואפלים של אליט, הן לא וואפלים מה? חבילות גדולות, חבילות קטנות. עושים שינוי כזה כדי מה? שאנשים לא יתבלבלו, לא יחשבו שזה חמץ או... חצי צבע, חצי אפור. בדיוק. כל הזמן עושים שינויים, כל שנה זה משתנה, וזה דבר מאוד מבורך כדי להזכיר לאנשים שאנשים לא יתבלבלו. ולכן מאוד חשוב, רבותיי, את הדברים האלה להסתכל, להתבונן שאין לך חמץ. ומה עוד נשאר לנו? שני דברים אחרונים. אחד לגבי הפתיתי חמץ. אנחנו מכירים כולם, הגננת שושנה, מנהג ישראל, כן, הגננת שושנה לקחה את זה מהרמה, מנהג ישראל, מה לעשות? להניח פתיתים. תראו במקור 13, בהגה, שורה שלישית, ונוהגים להניח פתיתי חמץ במקום שימצאים הבודק,
כדי שלא יהיה ברכתו לבטלה. צריך לדעת שהלכה למעשה, ודאי שולחן ערוך לא פוסק ככה, לפי שולחן ערוך אין חשש ברכה לבטלה בניגוד לרמ"א, לכן נוהגים לעשות את הפירורי חמץ, נוהגים לעשות אותה כדי שיהיה אווירה טובה וכו', ולפי הרמ"א כדי שלא יהיה חשש ברכה לבטלה אם לא תמצא את החמץ. אבל צריך לעשות פה שני דברים. א', לסמן את כל המקומות בהם שמתם, ב', שכל חתיכה תהיה פחות מכזית. ואז, גם אם לא מצאת, לא נורא, אמרנו פחות מכזית, להרבה מהראשונים, זה לא נחשב שעברת על איסור של בעל ייראה ובעל יימצא. תשים פחות מכזית, תקשור כל חתיכה, תשים את זה במקום, כמובן, לא לשים את זה במקומות שאסור להכניס אוכל, כמו שירותים וכדומה. לשים את זה במקומות ש... יכול להיות שם חמץ בדרך כלל, וככה בודקים, וכמובן ממשיכים את הבדיקה. ודבר אחרון, לגבי בדיקה לאור הנר. האם חייבים בדיקה לאור הנר? כן, לא, חצי כיתה פה, חצי כיתה פה. מה? חבר'ה, צריך לאור הנר או לא? רבותיי, כותב המשנה ברורה במקור 15. ותקנו הבדיקה דווקא על ידי אור הנר, שעל ידי יוכל לבדוק בחורים ובסדקים. אז לכאורה, תקנת חז"ל זה לבדוק באור הנר. נכון? מצד שני, זה כן כמו שאני אמרתי, ואני אסביר למה. מכיוון שזה תקנת חז"ל, ככה צריך להתחיל. התחלת הבדיקה ודאי צריכה להיות לאור הנר. אחר כך, מי שרוצה יכול לעבור לפנס, ואין בזה שום בעיה. במיוחד יש מקומות כמו רכב שעדיף לבדוק את החמץ דווקא עם פנס ולא עם נר, גם מבחינה חשמל וכו', וגם מצד הנוח וכו'. לכן אני אומר, אנחנו כולנו מקפידים על תקנת חז"ל, מתחילים את הבדיקה באור הנר, ודאי. זה ככה כותב השולחן ערוך, ככה כותב המשנה ברורה, ככה אנחנו עושים. אחר כך התחלת את הבדיקה, התחלת לצאת ידי חובה, התחלת את הבדיקה, להדליק את האורות בבית, לבדוק עם פנס. ומי שאין לו אור נר, בסדר? אני אשאל את זה ככה, אין לו אור נר, הוא עכשיו נמצא בצבא הציוני, אין לו שמה, יש לו רק פנס, מה יעשה? יברך או לא יברך? יברך. כי זה לא מעכב, יברך עם פנס. בסדר? אם אין לו שום דבר, אז יש לו בעיה של ברך, אבל אם יש לו אור, יכול לברך. בדיוק. האור הזה עוד עכשיו כאילו. האור הזה גם כן יכול לברך זה ויכול לברך על זה. כן, אבל פנס זה קצת יותר מה אומרים האחרונים, קצת יותר מזכיר לנו את אור הנר. אבל בעיקרון, אני אומר, אור הנר, יש לבן אדם רק פרנס, יכול לברך. לכתחילה מתחילים באור הנר, עוברים לפנס מי שרוצה, בטח ברכב מומלץ פנס, אפשר להשאיר את האורות, אז תראו. איך למדנו בשיעור אחד את כל הלכות בדיקת חמץ? בשיעור אחד דיברנו על המקומות החייבים בבדיקה, ראינו שיש מקומות שיכול להיות חמץ, כן, זה חידה לשולחן שבת, איך יכול להיות שיש חמץ ולא עוברים על זה, על בעל ייראה ובעל יימצא, כן, זה אפשרות אחת. דיברנו על חובת הבדיקה בחדרי מדרגות, דיברנו על הבדיקת ספרים בדיקת חמץ בספרי לימוד, שעקרונית, אם יש לך קצת, תבדוק, אין לך, אין חובה מעיקר הדין לבדוק, העיקר שלא תביא לי ספרים עם חשש חמץ, אל תביא אותם לשולחן שאתה אוכל, ברכונים וזמירונים שיהיו מאוחדים לפסח. דיברנו על חמץ ברכב, לנקות היטב היטב, אם אתה נותן לילדים שינקו או לאיש שינקה, תבדוק טוב טוב שהם ניקו בכל התאים. דיברנו על זמן בדיקת חמץ שצריך להיות בתחילת הלילה, ואסור לבודק או לשליח לאכול ארוחת קבע כמה זמן? חצי שעה. חצי שעה, תוך קצת הקרובים. האם אישה נאמנת או לא נאמנת? נאמנת. ראינו שהמשנה ברורה כתב שלא בגלל התורח, כל האחרונים כותבים היום שאישה נאמנת, אבל קטן עדיין הוא לא נאמן, לא השתנה הלכה. כמה זמן צריך לבדוק? קטן אין לו נאמן לתחילה בדיוק. נכון, לכתחילה לא נותנים לקטן לבדוק, יפה מאוד, כי זה יפה, כי זה דרבנן. עכשיו מה אמרנו, כמה זמן? מנהג העולם לסמוך על שערי תשובה, להעביר וכו', אבל ידידי היקרים חשוב מאוד לבדוק איפה?
בארונות, במקרר, בכל המוצרים, תבדקו בבדיקת חמץ שכתוב במוצרים שמה? זה קשה לפסח, זה לא לוקח הרבה זמן. כמה זמן לוקח לבדוק את הארונות ואת הזה, לבדוק מוצר מוצר? גם זה טוב לילדים ככה לבדוק. תחפשו, תקשר לפסח, תחפשו. זה עושה קצת אקשן, זה עושה אווירה טובה, וזה מעולה. דיברנו על המנהג ישראל לשים את הפתיתים. אמרנו, כדאי לרשום לעצמכם את המקומות, אם חס וחלילה יאבד, תמצאו. וגם לשים פחות מכזית, כי אם זה פחות מכזית, אז אמרנו שמעיקר הדין פחות מכזית, בן אדם לא עובר על איסור, בא לראה, בא למצא. בדיקה היא צריכה להיות לאור הנר, זה תקנת חז"ל. ברגע שהתחלת עם אור הנר, אפשר אחר כך להמשיך עם פנס, ואם בן אדם נמצא בצבא הציוני ויש לו רק פנס, יבדוק בברכה או לא בברכה? בברכה. יבדוק בברכה, פסח כשר ושמח.